שלום אהובים שלי, מה שלומכם? איך אתם מרגישים? מקווה שכולכם בטוב. היום רציתי לדבר על נושא הנאמנות. מהי נאמנות בעצם? אז נאמנות עצמה קודם כל מתחילה בעצמנו, בערכים שלנו, בכבוד שלנו. ברגע שאנחנו לומדים להיות נאמנים כלפי עצמנו, אז התמונה אחרת לגמרי. ברגע שאני לא נאמנה לערכים שלי, לכבוד שלי, לדרך ארץ שלי, הרבה יותר קשה לי להיות נאמנה לסביבה שלי, למשפחה שלי, לחברים שלי. נאמנות היא תכונה מאוד מאוד חשובה, מאוד חשובה. אחת התכונות הכי חשובות. ברגע שאתה נאמן, אתה יכול להגשים את עצמך, אתה יכול להגיע למקומות שאתה רק חולם עליהם. ברגע שתהיה נאמן לעצמך, ואתה תדע שהנאמנות היא באה ממקום אמיתי, ממקום ישר, אז אתה באמת תגיע למקומות נפלאים. אבל ברגע שאתה תגיד אני נאמן, כן אני נאמן, אבל אתה לא נאמן, לא כלפי עצמך, לא כלפי המטרות שלך, לא כלפי הגשמת חלומות, לא שום דבר. אתה רק אומר שאתה נאמן, אבל בתכלס אתה לא באמת נאמן לעצמך. נאמנות מגיעה קודם כל בתוכנו, בעצמנו. ברגע שאני מאמינה בעצמי, ברגע שאני לומדת לקבל את עצמי כמו שאני, ככה אני מקבלת את הסביבה שלי. וברגע שאני נאמנה כלפי עצמי, ככה אני לומדת להיות נאמנה כלפי הסביבה שלי. וככה זה כלפי הרבה דברים, כלפי ערכים, כלפי דרך ארץ, כבוד. כל התכונות החשובות האלה, ברגע שהם נמצאים בנו, בתוכנו, הרבה יותר קל לנו לתת את זה לסביבה שלנו, להעניק את זה לסביבה שלנו. זה דבר מאוד חשוב. תלמדו לקבל אותם, תלמדו לשנן עם עצמכם, ולהתחיל לחבק ולקבל את התכונות האלה, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו אותם. יש לנו אותם, אנחנו רק צריכים ללחוץ על הכפתור ולהתחיל להשתמש בהם. הרי הם נמצאים בנו. התכונות האלה נמצאים בתוכנו. כנראה שיש הרבה אנשים שפשוט עשו עצרו אותם מהחיים שלהם לתקופה. אבל כל אחד יש לו את הנאמנות, הדרך ארץ, את הכבוד, את הערכים. אתם רק צריכים ללחוץ על הכפתור הנכון ולהתחיל להשתמש בהם, כי הם תכונות מאוד חשובות שנמצאים בנו. לאורך כל הדרך ולהגשמת החיים שלנו בעצמם. לאורך כל הדרך התכונות האלה חשובים לנו, אם זה להגשמת חלומות, להגשמת יעדים, להגשמת מטרות, הם מאוד חשובים לנו בחיים. תתחילו להיות נאמנים, אהובים שלי, תתחילו להיות נאמנים כלפי עצמכם. תתחילו קודם כל כלפי עצמכם. תפתחו את הלב שלכם. תפתחו את הלב שלכם. תתחילו להקשיב לעצמכם. תתחילו לראות מה נכון לכם, מה משרת אתכם למטרה, מה מקדם אתכם למטרה. ברגע שאתם תקדמו את עצמכם ואתם תגשימו את עצמכם, יהיה לכם הרבה יותר קל לגעת בסביבה שלכם. תתחילו להיות נאמנים, אהובים שלי. התכונה הזו היא נהדרת. תתחילו להשתמש בה. אני מאחלת שכל אחד ימצא את הנאמנות שלו, ואת הכבוד שלו, ואת הדרך ארץ שלו, ויתחיל להשתמש בהם בצורה נהדרת ונפלאה. מברכת אתכם ומאחלת לנו את הכי טוב שיש.